קהל נכבד, אנחנו עומדים ממש לפני סיום הערב, אבל לא נצא מכאן בלי שנדע במי אתם בחרתם להיות השיר הזוכה של המקורוק. להכרזה על השיר, אני מזמינה את אורלי קנט, מנהלת תוכנית זיקה, בבקשה. טוב, אני מפקידה עכשיו ביד של אביה את המעטפה עם השם, עם המספר של הלהקה הזוכה, אבל לפני זה אני רוצה להגיד כמה מילות תודה. כשהקמנו את זיקה לפני כשלוש שנים, רצינו קהילתיות איכותית בגן יבנה. חלמנו על ערבות הדדית, על יצירה ביחד, על ערכים יהודיים ותרבות ישראלית. המקורוק הוא קו הסיום לשישה חודשי עבודה אינטנסיביים שהביאו לנו את כל זה ויותר. אי אפשר להתחיל למנות את כל מי שנתן יד להצלחת המקורוק. ובכל זאת אני רוצה להגיד כמה מילים ואני צריכה את השיתוף פעולה שלכם, חבר'ה צעירים. אוקיי, אז בואו תהיו איתי דקה אחת שקטים, כי יש כמה אנשים שבלעדיהם הערב הזה לא היה קיים. הפסדת. אני רוצה להודות לדרור אהרון, ראש המועצה, על הגיבוי והתמיכה הגדולה במקורוק ובכלל בכל החלומות של זיקה. לירדנה אוקמן, מחזיקת תיק החינוך, שנוסף לכל התפקידים ההתנדבותיים שלה, היא משמשת גם כיור זיקה. לאבי גיל, מנהל המתנס, על העצה הטובה ברגע הנכון ועל הסיוע בניווט של המקורוק ברגעים הקשים שלו. לאריאל הורוביץ, לעמית אלון, על הנחיית כיתות האומן ובית המדרש. לשלום אוחיון שנמצא פה איתנו, על העיבוד המוזיקלי והליווי האישי לכל אחד מההרכבים. לדני שטרית, שעובד פה מהבוקר, על ההפקה של המופע עצמו בשבועות האחרונים ועל הבאתו לקו הסיום. לשותפה הנפלאה שלי, אורית ענבר, שאני לא אתחיל בכלל למנות את כל הדברים שהיא עשתה כדי שהמקורוק הזה יקרה. ועכשיו אני מבקשת לקרוא לבמה לכמה אנשים שבלעדיהם הערב הזה לא היה קיים. אני רוצה לקרוא ליגאל זוהר, רכז הנוער, על ההבנה של הלכי הרוח של הנוער. למרב נחמיאס, חברת צוות זיקה, שמחוברת לבני נוער ומבינה אותם יותר טוב מכל מבוגר ממוצע. איתי בן חיים, חבר צוות זיקה, לא נמצא פה, אבל כל פעם שהגענו למבוי סתום, העצה שלו תמיד עזרה לנו לצאת החוצה. לשי חכים, מתנדב בצוות זיקה, שנדבק ברעיון של המקורוק עוד מתחילתו, והוביל באמונה את הצוות. איפה אתם? אני קוראת לכם, אתם באים? לדינה יניב, שההתנדבות שהיא משקיעה בנוער של גן יבנה, באהבה ובתשומת לב אינסופית, אין עליה. היא ליוותה את המקורוק עוד מלפני שהמקורוק נולד, ויש לה הרבה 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 זכויות בזה שהפרויקט הזה קרה. ואחרונה חביבה, הרוח החיה של המקורוק. זו שהגיעה לכל החזרות, התקשרה לנגנים, הזכירה לבוא, גערה כשלא הגיעו, עודדה ברגעים הקשים, הציתה את האש בלבבות, הדליקה אור בעיניים. מי שלא ויתרה על המקורו גם כשאחרים היו על סף ייאוש, שהשקיע בחודשים האחרונים עשרות, אולי מאות שעות התנדבות, כדי שנגיע למקורו לקו הגמר. אני קוראת לנילי חצרוני. מגיע לה מחיאות כפיים, לה ולכל המתנדבים שהשקיעו פה מאות שעות אדם בהתנדבות כדי שהמקורוק הזה יקרה. במקום. חברים, שתי דקות, שמי דוד, אני בא מעמק חפר, אתם עושים המון כבוד לגן יבנה. מדהים מה שהיה פה,
כולכם מוזמנים ב-22 להגיע לראות הדג נחש. ההרכב הזוכה יעלה גם על הבמה שלנו. כבוד גדול לגן יבנה. תודה. עכשיו אני אגלה לכם, אני בעצמי לא הצבעתי, לא ידעתי למי להצביע. שבעה הרכבים, אחד יותר מדהים מהשני, אבל אתם הצבעתם, וזה מה שאתם קבעתם. במקום השלישי, הרכב מספר 6. במקום השני, הרכב מספר 7. ובמקום הראשון, הרכב שזכה הוא הרכב מספר 3! אני מזמינה עכשיו את הרכב מספר 3 עם הכבשה הנפלאה שלהם לעלות על הבמה ולבצע לנו את השיר שלכם שנית. אתם יכולים? יש לכם פה? אז יאללה, קדימה. תודה רבה לכולם.